רומנטית, יפהפייה ומשקרת, שוברת לב ומרסקת נשמה. הרבה פעמים כולם יחד. למה אנחנו בוחרים להעביר את עצמנו במסחטה הרגשית הזו? האם אהבה מוסיפה משמעות לחיינו? או האם היא בריחה מבדידות וסבל? האם אהבה מתחפשת כתשוקה מינית? או טריק ביולוגי לגרום לנו להתרבות? האם זה כל מה שאנחנו צריכים? האם אנחנו צריכים אותה בכלל? אם לאהבה רומנטית יש מטרה, לא המדע ולא הפסיכולוגיה גילו אותה עדיין. אבל במהלך ההיסטוריה, כמה מהפילוסופים הכי מכובדים העלו כמה תיאוריות מעניינות. אהבה עושה אותנו שלמים, שוב. הפילוסוף היווני העתיק אפלטון חקר את הרעיון שאנחנו אוהבים כדי להפוך לשלמים. בסימפוזיום שלו הוא כתב על מסיבת ארוחת הערב, בה אריסטופנס, כותב מחזות קומי, מספר לאורחים את הסיפור הבא. אנשים היו פעם יצורים עם 4 זרועות, 4 רגליים ו2 פרצופים. יום אחד הם הרגיזו את האלים, וזהוס חתך את כולם ל2. מאז, לכל אדם חסר חצי מעצמו. אהבה היא תשוקה למצוא נפש תאומה, שאיתה תרגישו שוב שלמים. או לפחות זה מה שאפלטון האמין שקומיקאי שיקור היה אומר במסיבה. אהבה משתה בנו לעשות תינוקות. הרבה יותר מאוחר, הפילוסוף הגרמני ארתור שופנהאואר טען שהאהבה שמבוססת על תשוקה מינית היא אשליה חושנית. הוא הציע שאנחנו אוהבים בגלל שהתשוקות שלנו מובילות אותנו להאמין שאדם נוסף יעשה אותנו שמחים, אבל אנחנו לגמרי טועים. הטבע משתה בנו להתרבות, והחיבור האוהב שאנחנו מחפשים ממולא בילדים שלנו. כשהתשוקה המינית שלנו ממולאת, אנחנו נזרקים חזרה לקיום המעונה, ואנחנו מצליחים רק בלקיים את המין ולהמשיך את המחזור של היומיומיות האנושית. נשמע כאילו מישהו צריך חיבוק. אהבה היא בריחה מהבדידות שלנו. לפי זוכה פרס הנובל והפילוסוף הבריטי ברטרנד ראסל, אנחנו אוהבים כדי להרוות את התשוקות הפיזיות והפסיכולוגיות שלנו. אנשים מתוכננים להתרבות, אבל בלי האקסטזה של אהבה בוערת, סקס הוא לא מספק. הפחד שלנו מהעולם הקר והאכזרי מפתה אותנו לבנות קונכיות קשות כדי להגן ולבודד את עצמנו. העונג שבאהבה, באינטימיות ובחום, עוזרים לנו להתגבר על הפחד שלנו מהעולם, לחמוק מקונכיית הבדידות שלנו ולהשתלב באושר גדול יותר בחיים. אהבה מעשירה את כל הקיום שלנו, ועושה את זה הדבר הכי טוב בחיים. אהבה היא סבל מטעה. לסידהרתה גואטמה, שהפך לידוע כבודה, או המואר, כנראה היו כמה ויכוחים מעניינים עם ראסל. בודה הציע שאנחנו אוהבים בגלל שאנחנו מנסים לספק את התשוקות הבסיסיות שלנו. ועדיין התשוקות שלנו הן פגמים, וחיבורים, אפילו האהבה רומנטית, הם מקור גדול לסבל. למרבה המזל, בודה גילה את הדרך המתומנת, סוג של תוכנית לחיבוי הלהבות של התשוקה. אז אנחנו יכולים להגיע לנירוונה ומצב מואר של שלווה, בהירות, חוכמה וחמלה. הנובליסט שאו שאוצ'ווין תיאר את הרגש הבודהיסטי שהאהבה רומנטית היא מכשול בארץ הנובלות הסיניות הקלאסיות. חלום של חדר אדום. בתת עלילה, ג'יה ריו מתאהבת בשיפנג, שמטעה ומשפילה אותו. רגשות מנוגדים של אהבה ושנאה קוראות אותו. אז תאואיסט נתן לו מראה קסומה שיכולה לרפא אותו, כל עוד הוא לא היה מביט בקדמתה. אבל כמובן, הוא מביט בקדמתה. הוא רואה את שייפנג. הנשמה שלו נכנסת למראה, והוא נמשך משם בשלשלאות ברזל כדי למות. לא כל הבודהיסטים חושבים כך על אהבה רומנטית ואירוטית, אבל המורל של הסיפור הוא שכזה חיבור מביא טרגדיה, וצריכים, ביחד עם מראות קסומות, להימנע ממנו. אהבה מאפשרת לנו להגיע מעבר לעצמנו. בואו נסיים בצורה קצת יותר חיובית. הפילוסופית הצרפתייה סימון דה בובואר הציעה שהאהבה היא התשוקה להשתלב עם אחרים, ושהיא מארה את חיינו במשמעות. עם זאת, היא הייתה הרבה פחות מודאגת מלמה אנחנו אוהבים, ויותר התעניינה באיך אנחנו יכולים לאהוב טוב יותר. היא ראתה שהבעיה עם אהבה רומנטית מסורתית היא שהיא יכולה להיות כל כך שובה לבבות, שאנחנו מתפתים להפוך אותה לסיבה היחידה לחיות. ועדיין, תלות באחרים כדי להצדיק את הקיום שלנו, מובילה בקלות לשעמום ומשחקי כוח. כדי להימנע מהמלכודת, בובואר מייעצת לאהוב באותנטיות, שהיא יותר כמו חברות מעולה. אוהבים צריכים לתמוך אחד בשני בגילוי עצמם,
להגיע מעבר לעצמם ולהעשיר את החיים והעולם שלהם יחד. למרות שאנחנו אולי לעולם לא נדע למה אנחנו מתאהבים, אנחנו יכולים להיות בטוחים שזאת תהיה נסיעה ברכבת הרים רגשית. זה מפחיד ומעורר, זה גורם לנו לסבול וגורם לנו לכאוב. אולי אנחנו מאבדים את עצמנו, אולי אנחנו מוצאים את עצמנו. זה אולי שובר את הלב, או אולי זה פשוט הדבר הכי טוב בחיים. האם תעזו לגלות? הרשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.